עכשיו תקשיבו, אני רוצה להגיד שלום וערב טוב למישהו שעד היום לא הכרתי את הסיפור שלו, סיפור מדהים. קוראים לו דודו ג'ירפי. שלום, תודה שבאת לפטריוטים. אתה אבא של ליאל, השם יקום דמו, בן 18 וחצי, שנרצח במסיבה של הנובה, במיגונית ברעים. ואתה גם אח של שוהם, בת 28, ושנהב בת 26, יעקב, שתיהן אחיות שלך, שם יקום דמן, שגם הן נרצחו במסיבה בנובה במיגונית. ואני שואל את עצמי, איך לא שמעתי את הסיפור שלך עד היום? כלומר, אתה איבדת בן ואיבדת שתי אחיות בנובה. כן. אני חושב שהסיפור נבלע בין כל הסיפורים של כל משפחות הנרצחים. היו כאן המון המון סיפורים, גם סיפורי גבורה, גם סיפורים לא עלינו, לא טובים. ואנחנו לא חושבים שאנחנו מיוחדים, אבל כן, לאבד בן זה לא פשוט. במיוחד שזה בן בכור. ושאתה משקיע בו, ואתה, איך אומרים, גאה בו, כל מה שהוא עושה. וביום אחד, אפילו לא ביום אחד, בדקות ספורות הוא הולך לך. על ידי המחבלים האלה, בני עוולה. בסך הכל הוא רצה ללכת לרקוד עם הדודות שלו, עם החיות שלי. הם עבדו שם, נכון? הם עבדו בהפקה במכירת כרטיסים. והוא הלך לבלות. הוא הלך איתם. הוא הלך איתם למסיבה. כן, הוא הלך איתם בערב. הוא היה לפני צבא? כן, הוא דחה בעיקרון את הגיוס, כי הוא המשיך את ג' וד', הוא היה בהם גם הצייבר, תקשוב, היה מיועד ל-8200. וואלה, מאיפה אתם בארץ? אנחנו מירושלים. איפה? המקור בהרצליה, אנחנו. אני גר בירושלים כבר 17 שנה, קירת יובל. ליאל שלי למד בקירת נוער, מהחטיבה שלו. המשיך שם גם את ה-ג' וד', זה היה כאילו הכיוון. והוא היה אמור ללכת למודיעין ב-8200. כמה אחים יש לו? עוד 3. בנים, בנות? עוד 2 בנים ובת האחרונה. איך אתה? זו שאלה ששואלים אותי כל יום. איך אתה, איך אשתך, איך ההורים? איך האחים? בגדול אנחנו שבורים, גם נפשית, גם מנטלית. אבל אני תמיד אומר, אנחנו קמים כל יום ומתחילים את היום אחד. זה הישרדות כל יום. אתה לא יודע איך היום הזה ייגמר. אתה קם, שולחים את הילדים לבית הספר, הולכים לעבודה, והם מתקדמים. יש פה בעצם שתי משפחות שנפגעו קשה, אתה באמצע. כן. אבל גם המשפחה שלך, של הילדים שלך, וגם המשפחה של הבית שממנו באת. ומה קורה איתכם? הרי אנחנו עושים המון שיחות בינינו, בין האחים. המון המון שיחות, אנחנו משתדלים להיות תמיד ביחד, לעזור אחד לשני מה שצריך. אנחנו הולכים לטיפולים, גם פסיכולוגים, וטיפולים שונים שיש להציע. המדינה עוזרת בעניין הזה? אוקיי, זו שאלה שתמיד שואלים אותי, ואני כל הזמן עונה, אני אומר, תראה, מצד המדינה יש את הביטוח הלאומי, שיש חוק של נפגעי פעולות איבה, וזה מה שנקרא החוק היבש, נפגעת, מגיע לך פיצוי, לצורך העניין זה ילד, מגיע לך קצבה, וזהו. מעבר לזה אין הכרה של המדינה. זה לא אסון רגיל, זה לא עלינו פיגוע שיש, הולכת איזו משפחה אחת או שניים. יש פה אסון בקנה מידה לאומי. אתה גם ממש נפגעת... סליחה שאני... תגיד, אתם שמעתם את הסיפור הזה קודם? מישהו מכם מכיר את הסיפור הזה? שבן אדם נרצחו לו גם הבן וגם שתי אחיות? מישהו שמע את זה? מישהו בקהל שמע? אבל זה בדיוק העניין, ינון, שהשבעה באוקטובר היה... בגלל זה חשוב שבאת, ואני רוצה להודות לך על זה. היו כל כך הרבה אנשים בבת אחת, שגם עם הרצון אתה לא מספיק, ונשארו משפחות, כמו המשפחה שלך, שמבחינתם זה לא איזה מין משהו, זה אחיות וזה בן, והתמודדות אחרי זה, ואנשים לפעמים שוכחים שזה לא נגמר. השבעה באוקטובר לא מאחורינו, ולא מאחורי משפחת ג'ירפי. אנחנו חווים את זה כל יום. אני רוצה להגיד לך גם ברמה האישית, כל פעם שיש הותר לפרסום, אז זה מחיה מחדש את אותו יום של ההודעה. אנחנו כמובן, אנחנו חיפשנו אותם 8 ימים. את שלושתם? את שלושתם. אתה היית בקשר איתם ביום של האירוע? זאת אומרת, בזמן שזה קורה? קיבלנו מהם הודעות. אנחנו בדרך למיגונית ברעים.
יש לי אחות שואם, שהיא מצלמת כל דבר, יש הרבה סרטונים שהיא צילמה בדקות האחרונות, מה שנקרא. הקשר נותק באזור 8:45. לפי אחר כך ממצאים של המז"פ וצה"ל וכל מי שאסף את הגופות, הם נרצחו בין 9:00 ל-9:30, פלוס... הם היו שלושתם ביחד? כן. הם היו במיגונית. הם ברחו ביחד למיגונית? הם עוד כמעט 40 איש בתוך המיגונית. לא יודע אם הייתם במיגונית, אבל יותר משבעה אנשים זה כבר מתחיל להיות חנוק. אחותי שינה והיא גם אסמטית, אז זה גם השפיע. ובגדול הם נרצחו בבוקר, בשמחת תורה בבוקר, אספו אותם ביום ראשון בבוקר. אז למה לקח כל כך הרבה זמן לזהות אותם? הם שכבו בשורה במסעיות של כל הנרצחים. כי זיהו את כל הגופות. עד שהגיעו עליהם מבחינת מה שנקרא תור. אתה חלק מהתארגנות עכשיו של משפחות שבעצם פונות לראש הממשלה ודורשות מה? אנחנו בתנועת, זה נקרא עד הניצחון, אנחנו דורשים קודם כל לא להפסיק את הלחימה. יש הרבה דיבורים על הפסקת אש, יש הרבה דיבורים על החזרת חלק מהחטופים כתמורת כך וכך מחבלים. אנחנו טוענים שזה פרס וניצחון לחמאס. צה"ל צריך להמשיך עד הסוף. למוטט את החמאס, כמו שכל הזמן אומרים. ולראיה הכי שיש, זה מה שהיה אתמול, שברגע שנותנים לצה"ל לעבוד, לצה"ל, לימ"מ, ופה אני גם רוצה להודות להם בשם כולם, על הפעולה המוצלחת הזאת שהייתה, ברגע שנותנים להם לעבוד, הם עובדים, הם עושים את העבודה כמו שצריך. ברגע שאתה קושר להם את הידיים, אז הם גם נפגעים בעצמם. ולכן המטרה היא, נכון שיש פה מטרה של החזרת חטופים, אבל לדעתנו, החזרת חטופים היא חלק מהמטרות של המלחמה. המלחמה צריכה להיות מיטוט כל החמאס ולהחזיר את השקט, את הביטחון לעם ישראל, שאנשים יוכלו ללכת ברחובות בלי לפחד שאחד מהמחבלים... ומה אתם שונים מפורום הגבורה, או שפורום הגבורה זה רק של חיילים לוחמים שנפלו okay. בתמרון? אנחנו עם המשפחות של נרצחי נובה, ביחד, כאילו, משפחות... הם של, של החיילים, פורום הגבורה, ואתם פורום עד הניצחון, שהתארגנתם, זה התארגנות חדשה יחסית. כן, לא מזמן זה עלה לאוויר. שאתם גם כמוהם דורשים להמשיך עד הניצחון. עד הסוף, כן, להחזיר את הביטחון. שתושבי הדרום, יש לי אחות שגרה בעוטף, בבני נצרים, עד היום בבתי מלונות, היא והילדים שלה, היא גם משפחה ברוכת ילדים. כמה משפחות אתם? אנחנו קודם כל 9 משפחות בתוך הגרעין של הזה, ומצטרפים אליהם עוד ועוד משפחות כל הזמן, לתנועה הזאת. כמו שכולם רוצים, באמת, אנחנו לא רוצים שהפסקת אש תבוא, ובסוף אנחנו נבין שלילדים שלנו הלכו לחינם. שזה יהיה כאילו עוד סכין בפצע הזה שגם ככה שוטט לנו. נפגשתם עם ראש הממשלה, או שאתם רוצים, מבקשים להיפגש איתו? אני לא חושב שזה יעזור, פגישה עם ראש הממשלה. למה לא? הנה, היום הוא נפגש עם פורום הגבורה. יכול להיפגש גם איתכם? אנחנו מדברים על כלל, ההחלטה היא לא רק בידי ראש הממשלה, יש פה החלטה של קבינט, ואם אתה כבר אומר להיפגש, זה להיפגש עם כולם. אנחנו מעוניינים להעביר את המסר הלאה. באיזשהו שלב הוא ישמע את זה, הוא יבין... אתם רוצים לדבוק במטרות של השמדת חמאס והחזרת החטופים? להחזיר את החטופים, להשמיד את החמאס ולדאוג לשלום וביטחון של עם ישראל. שאנשים בדרום ובצפון יחזרו לבתים, יש פה גם צפון, גם דרום, שהם מנותקים. אז אתם מתנגדים לעסקה עכשיו? בוודאי. העסקה הזאת לא מביאה לכלום. זה לא עסקה של כל החטופים. זה עסקה של חלק תמורת מחבלים שיש להם דם על הדם שאתה משחרר אותם. ובסופו של יום, הבן שגידלתי והלך לי על כלום, סך הכל הלך לרקוד, באחיות שלי, אז הם הלכו לחינם. אתה נותן להם פרס. וזה אנחנו רוצים למנוע. רוצים ש... יש לצהל את היכולת. גם אלוף וינטר, שיצר שם עצמם. אז בעצם אתה אומר, אני קורבן של המלחמה הזאת, ואני לא מוכן שהמלחמה הזאת תסתיים בתחושה שהבן שלי והאחיות שלי נרצחו לחינם. עכשיו, כן, בוודאי. שימשיכו עד הסוף. יש את היכולת, זה לא שאין את היכולת, יש. רק צריך לקבל את ההחלטות האלה. פרופסור. כן, אני חושב שזה מאוד חשוב שיש את ערוץ 14. תראו, יש את פורום גבורה, את הנובה, את החטופים. זה קול שלא שומעים בערוצים אחרים, ואני תוהה האם בכלל נתנו לך גישה לדבר בערוצים אחרים ולהשמיע את הקול הזה? לא, הם פורום חדש, צריך להגיד שזה פורום חדש, אני רק היום התוודעתי אליו, לדעתי, רק היום יצאתם תקשורתית החוצה, לא? קצת לפני, אבל כן, היום זה
חשוב שגם תופיעו שם. היינו אמורים להופיע, זה נפל על אייטמים אחרים שהם קצת יותר נחשבים, בוא נגיד ככה. זה בדיוק העניין, על זה הוא מדבר. כן. זה בדיוק מה שהוא מדבר. אז זהו, אז כמו שאמרתם, אתם לא מכירים את הסיפור, והסיפור שלנו גם נבלע בין הרבה סיפורים. אנחנו עושים המון עצרות, מחילת המשפחות, אנחנו היינו בכותל בעצרת של המשפחות, והיינו בתל אביב, בכיכר החטופים. כל שביעי לחודש משתדלים לעשות אירוע למען הנרצחים. שישי האחרון לא יצא כל כך, היה הרבה תארגנויות אחרות. בגדול, כל פעם איפה שאנחנו יכולים רק להשמיע את הקול שלנו, אז אנחנו משמיעים את זמרי. אני אשאל אותך, אתה יושב פה, אתה מדבר באמת על ניצחון וכמה חשוב להכריע. איך אתה מרגיש הערב? בסוף בא בני גנץ, חבר קבינט מלחמה שרצית לפגוש אותו עכשיו, ואומר, אני בחוץ. אני לא רציתי לפגוש את בני גנץ, ואני לא נכנס פה לפוליטיקה. לא, מבחינת התחושה, אתה יודע, מבחינת התחושה. תראה. זה נראה שאנחנו לא מאוחדים במטרות. כי מההתחלה אנחנו לא מאוחדים במטרות. אתה יכול לראות שהעניין הזה של כל ה... אני לא אכנס לפוליטיקה, אבל במילה אחת, מה שנקרא, תמיד היה סטייה של הוא מחליט ככה וזה מחליט ככה, זה מכניס לו טריז בין ה... אין פה אחידות. יש כמה מטרות למלחמה הזאת. הם לא החליטו על כל המטרות האלה סופית. המטרה היא להחזיר את החטופים, לסיים את המלחמה בניצחון מוחלט, ולא לתת לחמאס שיעלה עוד פעם, כמו שעכשיו הוא הצליח לעלות בטבח האחרון. אוקיי. דודו ג'רפי, אבא של יעל, ואח של שואם ושנב, השם יקום דמם, שנרצחו בנובה. המקום ינחם אתכם. תודה רבה. תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה לכם.